עבודה זרה זה לאו דווקא פסלים. כל מה שזר ליהדות נקרא עבודה זרה. כל מה שמשפיע נגד רוח היהדות נקרא עבודה זרה. אתם בלוויזיה, זה עבודה זרה מודרנית שמושכת הלבבות של אנשים לסור מדרך האבות אברהם, יצחק ויעקב בכל דפוסי ההתנהגות והחיים. אתם בלוויזיה מושל, רבות היא כושלת, מאוד מאוד מפשלת, ולכל העם לא מפרגנת.